שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקום. היום נדבר על פיץ' הנסיכה. הלו, it's me, פיץ'. פיץ' היא בקלות אחת הדמויות החזקות שאי פעם נוצרו. מהעיצוב האיקוני ליכולות הליקוק המרשימות, פיץ' היא לא פחות מכלבה לתפארת. הציון שלי לפיץ', השיצו השבוע 3507 מתוך 10. מכל... רגע, התכוונתי לדבר היום על המשחק פרינסס פיץ' שואו טיים לנינטנדו סוויץ'. מביך. נתחיל מחדש. מאז סופר פרינסס פיץ' מ-2005, הנסיכה הכי מפורסמת בגיימינג לא זכתה לככב בהרפתקה משל עצמה. מריו מככב בכל משחק נינטנדו שני, לואיג'י מכסח שדים בחרדתיות רבה בסדרת לואיג'י's מנשן, ואפילו קפטן טוד קיבל לאחרונה ספין-אוף משלו במשחק הפאזלים הממכר Treasure Tracker. אבל מה עם פיץ'? מעבר לגרסה הבאדאסית שלה בסרט האחים סופר מריו, והיותה חלק מהקבוצה שלנו ברימיק למריו RPG המעולה, הנסיכה ישבה בעיקר בספסל האחורי, לצד מגוון הדמויות המשניות הקבועות במשחקי סופר מריו. והנה, באופן מפתיע, בזמן שכולנו ציפינו לשחק כבר במריו אודיסי 2 על מכשיר ההמשך של הסוויץ', נינטנדו משחררת את פרינסס פיץ' שואו טיים ומחזירה את הנסיכה האיקונית לאור הזרקורים. האם שואו טיים עומד בסטנדרטים הגבוהים של השרברב המסופם, או שמדובר במאמץ חצי כוח של נינטנדו במטרה למלא את הלוז עד השקת קונסולת הדור הבא? תנו לייק לסרטון, יירשמו עם חדשים, ובואו נתחיל. שואו טיים מתחיל בהגעת הנסיכה לתיאטרון המפואר ספארקל, נרגשת לקראת ערב של שלווה, תרבות וממתקים מלוכים. אך עוד לפני שהספיקה להחליט על גודל דלי הפופקורן שילווה אותה בזמן הצפייה, מכשפה בשם גרייפ פורצת לתיאטרון, משתלטת על אולמות התצוגה וקולטת פיץ', השחקנים והאורחים המפוחדים בתוך המתחם ללא דרך מילוט. כעת על פיץ' לשתף פעולה עם המאבטחת המקומית סטלה ולכבוש חזרה את במות התיאטרון השונות מידיהם של עוזרי המכשפה. אני חייב להחמיא לעצמי על הצגת הסיפור בצורה מרגשת ומסעירה. לא באמת, אבל תזרמו איתי. כי בפועל שואו טיים הוא עוד סיפור גנרי מהסוג שראינו אינספור פעמים במשחקי נינטנדו. אך בעוד שבדרך כלל קיבלנו סצנת פתיחה חביבה וקצרצרה ואחריה שוחררנו לגיימפליי ממכר ללא הפרעה, שואו טיים שובר את הפורמולה בכך שכל מסך מכיל מיני סיפור משל עצמו, שבפועל הרגיש יותר כמו הצגת ילדים אינטראקטיבית מהרפתקת נינטנדו קלאסית. השלבים בשואו טיים מתרחשים על תפאורות של הצגות שונות, בהן נשתתף במטרה להביס את צבא הפולשים, כשבכל הצגה נמצא תחפושת שתהפוך את פרינסס פיץ' הטובה והמוכרת לפיץ' הסייפת המיומנת, השפית או הקאוגרל בעלת יכולות הרכיבה המרשימות. על הנייר נשמע כמו מתכון להרפתקה כיפית ומגוונת גם ויזואלית וגם משחקית, אבל עבורי משהו פה לא כל כך התחבר. המשחק מלווה במוזיקות חביבות ואנימציות מעולות, מכיל סודות וחפצים נוצצים לאסוף, כל הדברים שאני בדרך כלל טורף בהנאה. אך להפתעתי, בסיום כל שלב, מצאתי את עצמי חסר חשק להתקדם לשלב הבא, או אפילו להמשיך לשחק. מריו, save me! בעוד שהגיימפליי מגוון ושלבים רבים מכילים מכניקות או מיני גיימס ייחודיים, משלבי לחימה עם פיץ' בתחפושת זורו, לאפייה, התגנבות, רכיבה והחלקה על הקרח, השליטה מסתכמת בדרך כלל בהליכה ימינה ולחיצה על כפתור אחד או שניים, בלי הרבה מחשבה או תזמון. השלבים קצרים וליניאריים מדי עבור חקירה מספקת. רוב הזמן לא ניתן לחזור אחורה להשיג משהו שפספסנו בלי להתחיל את כל המסך מחדש, ובו זמנית הם גם איטיים ברמות, הודות לזמני טעינה ארוכים ומקרטעים בצורה מזעזעת. והכי גרוע, עשרות ה-NPCs שאוהבים לקטוע את המשחקיות כל 2 דקות לטובת משפט בנאלי או סצנה מיותרת שלא ניתנים לדילוג. המשחק, כצפוי, קל רצח. אבל למרות היותי אספן קולקטיבלס כפייתי, לא הצלחתי להביא את עצמי לספוג את הגיימפליי האיטי הזה פעם שנייה, על מנת להשיג כמה חפצים שפספסתי.
במילא השימוש הראשי שלהם הוא קניית חפצים קוסמטיים. ואני לא מדבר פה על חליפות מגניבות, כן? אלא האופציה להוסיף לסמלה הוורודה של פיץ' הדפס של עיגולים או ריבועים. לא משהו שאני לא יכול לחיות בלעדיו. לסיכום, הנחתי מראש שאני לא באמת קהל היעד האמיתי של שואו טיים. בעוד שאני מתנגד בתוקף לסטיגמה שנינטנדו מפתחת משחקים לילדים ובקלות מעדיף את הפלטפורמרים הצבעוניים שלה על פני כל משחק Call of Duty חדש, המסע של פיץ' בתיאטרון הספארקלס מותאם באופן מובהק לקהל צעיר שעוד לא מיומן מספיק כדי לשחק משחקים כמו מריו אודיסי ו-Tears of the Kingdom. לא עבור ותיקי גיימינג שחולים על נינטנדו. לי הוא הרגיש פחות כמו משחק ויותר כמו טוטוריאל ארוך, צבעוני ומושקע להכרת מכניקות שונות לקראת התמודדות עם משחקי נינטנדו בוגרים ומאתגרים יותר. ובמובן הזה, שואו טיים יכול לשמח מאוד מעריצי פיץ' צעירים ובעיקר צעירות שיקבלו משחק קליל וחמוד להעביר איתו את הפסח. אבל לאור העובדה שנינטנדו כבר הוכיחה פעם אחר פעם שהיא המלכה הבלתי מעורערת של משחקים לכל הגילאים, מקירבי לפוקימון, לאנימל קרוסינג, לסופר מריו וונדר המצוין שיצא לפני רק כמה חודשים, קשה להתנער מהתחושה ששואו טיים הוא ניסיון חצי כוח של נינטנדו להרוויח כמה מטבעות על גב הנסיכה. במקום להסתמך על הדמות של פיץ' ופיתוח היכולות המוכרות שלה, כמו רכיפה ולחימה בעזרת השמשייה, לצד יכולות חדשות, נינטנדו יצרה משחק שמבהיר שפיץ' לא יכולה לעשות יותר מדי בלי לשים על עצמה תחפושות. נו טוב, לפחות אף אחד לא יוכל להאשים אותם שהם ווק. הם יכלו לשנות את הדמות הראשית מפיץ' לרודריגו הצב המעופף, וזה לא היה משנה כמעט כלום במשחק. עם מספר מכובד של טרנספורמציות שרובם מסתברות להיות בנאליות ומוגבלות, משחקיות שנעה בין אוקיי, זה נחמד, לאלוהים, שהמסך הזה יסתיים כבר. אנימציות מושקעות אך דמויות מפוקסלות, בוסים מגניבים ומסכי טעינה מקרטעים, או מנגינות חינניות לצד העטות מזעזעות, שואו טיים סיפק לי יחס שווה של כיף ותסכול. בדומה לבובספוג דה קוזמיק שייק משנה שעברה, שואו טיים ממש לא משחק גרוע, הוא פשוט בינוני להחריד. מה שנקרא Basic Peach. הציון שלי לפרינסס פיץ' שואו טיים 60 מכל 100. ומה אתם חושבים על המשחק חברים? איזו פיץ' יותר חמודה? השיצו או הנסיכה? כתבו לי בתגובות. תודה רבה לנינטנדו ישראל על קוד הסקירה, תנו לייק אם אהבתם ומוזמנים לדיסקורד של הערוץ דרך הקישור בתיאור. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.